מזמור קי"ט א'. אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת אדוני, אשרי נוצרי עדותיו בכל לב ידרשוהו. אף לא פעלו עוולה, בדרכיו הלכו. אתה ציווית, פיקודיך לשמור מאוד. אחלי ייכונו דרכי לשמור חוקיך. אז לא אבוש בהביטי אל כל מצוותיך. עודך ביושר לבב, בלומדי משפטי צדקיך. את חוקיך אשמור, אל תעזבני עד מאוד. ב' במה יזכה נער את אורחו לשמור כדבריך? בכל ליבי דרשתיך, אל תשגני ממצוותיך. בליבי צפנתי אמרתיך, למען לא אחטא לך. ברוך אתה, אדוני, למדני חוקיך. בשפתי סיפרתי כל משפטי פיך. בדרך עדותיך ססתי כעל כל הון. בפיקודיך אסיחה ואביטה אורחותיך. בחוקותיך אשתעשע, לא אשכח דבריך. גימל, גמול על עבדך, אחיה ואשמרה דבריך. גל עיני ואביטה נפלאות מתורתך. גר אנוכי וארץ, אל תסתר ממני מצוותיך. גרסה נפשי לתאווה אל משפטיך וכל עת. גערת זדים ארורים השוגים ממצוותיך. גל מעלי חרפה ובוז, כי עדותיך נצרתי. גם ישבו שרים בי נדברו, עבדך יסיח בחוקיך. גם עדותיך שעשועי אנשי עצתי. דלת, דבקה לעפר נפשי, חייני כדבריך. דרכי סיפרתי ותענני, למדני חוקיך. דרך פיקודיך הבינני, ואסיחה בנפלאותיך. דלפה נפשי מתוגה, קיימני כדבריך. דרך שקר הסר ממני, ותורתך חונני. דרך אמונה בחרתי, משפטיך שיוויתי. דבקתי ועדותיך, אדוני אל תבישני. דרך מצוותיך ארוץ, כי תרחיב ליבי. הורני אדוני דרך חוקיך, ואצרנה עקב. הבינני ואצרה תורתך, ואשמרנה וכל לב. הדריכני בנתיב מצוותיך, כי בו חפצתי. הט ליבי אל עדותיך, ואל אל בצע. העבר עיניים מראות שב, בדרכיך חייני. הקם לעבדך אמרתך, אשר ליראתך. העבר חרפתי אשר יגורתי, כי משפטיך טובים. הנה תאבתי לפיקודיך, בצדקתך חייני. וב, ויבואוני חסדיך, אדוני, תשועתך כאמרתך. ואענה חורפי דבר, כי בטחתי בדבריך. ואל תצל מפי דבר אמת עד מאוד, כי למשפטיך ייחלתי. ואשמרה תורתך תמיד לעולם ועד. ואת הלכה ורחבה, כי פיקודיך דרשתי.
ואדברה ועדותיך נגד מלכים, ולא אבוש, ואשתעשע במצוותיך אשר אהבתי, ואשא כפי אל מצוותיך אשר אהבתי, ואשיחה וחוקיך. זין, זכור דבר לעבדיך על אשר ייחלתני, זאת נחמתי ועוני, כי אמרתך חייתני. זדים הליצוני עד מאוד, מתורתך לא נטיתי. זכרתי משפטיך מעולם, אדוני ואת נחם. זלעפה אחזתני מרשעים, עוזבי תורתך. זמירות היו לי חוקיך בבית מגורי. זכרתי בלילה שמך, אדוני, ואשמרה תורתך. זאת הייתה לי, כי פיקודיך נצרתי. חלקי, אדוני, אמרתי לשמור דבריך, חילי תפניך וכל לב, חונני כאמרתך. חישבתי דרכי, ואשיבה רגלי אל עדותיך. חשתי ולא התמהמהתי לשמור מצוותיך. חבלי רשעים עבדוני, תורתך לא שכחתי. חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. חבר אני לכל אשר יראוך ולשומרי פיקודיך. חסדך, אדוני, מלאה הארץ, חוקיך למדני. ט. טוב עשית עם עבדך, אדוני, כדבריך. טוב טעם ודעת למדני, כי במצוותיך האמנתי. טרם אענה אני שוגג, ועתה אמרתך שמרתי. טוב אתה ומטיב, למדני חוקיך. תאפלו עלי שקר זדים, אני בכל לב אצור פיקודיך. תפש כחלב ליבם, אני תורתך שעשעתי. טוב לי חיעונתי, למען אלמד חוקיך. טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב וכסף. יוד, ידיך עשוני ויכוננוני, הבינני ואלמדה מצוותיך. יראיך יראוני וישמחו, כי לדברך ייחלתי. ידעתי, אדוני, כי צדק משפטיך, ואמונה עניתני. יהי נחסדך לנחמני, כאמרתך לעבדיך. יבואוני רחמך ואחיה, כי תורתך שעשועי. יבושו זדים כי שקר עבדוני, אני אשיח בפיקודיך. ישובו לי יראיך ויודעי עדותיך. יהי ליבי תמים בחוקיך, למען לא אבוש. כף קלתה לתשועתך נפשי, לדבריך ייחלתי. קלו עיניי לאמרתך, למור מתי תנחמני? כי הייתי כנוד בקיטור, חוקיך לא שכחתי. כמה ימי עבדיך, מתי תעשה ורודפי משפט? קרו לי זדים שיחות אשר לא כתורתך. כל מצוותיך אמונה, שקר רדפוני, עוזרני. כמעט כלוני וארץ, ואני לא עזבתי פיקודיך. כחסדך חייני, ואשמרה עדות פיך. למד, לעולם, אדוני, דברך ניצב בשמיים, לדור ודור אמונתך, כוננת ארץ ותעמוד, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך,
לולא תורתך שעשועי, אז עבדתי ועוני. לעולם לא אשכח פיקודיך, כי בם חייתני. לך אני הושעני, כי פיקודיך דרשתי. לי קיוו רשעים לאבדני, עדותיך את בונן. לכל תכלה ראיתי קץ, רחבה מצוותך מאוד. מם, מה אהבתי תורתך, כל היום היא שיחתי. מאויבי תחכמני מצוותך, כי לעולם היא לי. מכל מלמדי השכלתי, כי עדותיך שיחה לי. מזקנים את בונן, כי פיקודיך נצרתי. מכל אורח רע קליתי רגלי למען אשמור דבריך. ממשפטיך לא סרתי, כי אתה הורתני. מה נמלצו לחיקי אמרתך מדבש לפי? מפיקודיך את בונן, על כן שנאתי כל אורח שקר. נון, נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי. נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. נעניתי עד מאוד, אדוני חייני כדבריך. נדבות פי רצנה אדוני ומשפטיך למדני. נפשי וכפי תמיד, ותורתך לא שכחתי. נתנו רשעים פח לי, ומפיקודיך לא טעיתי. נחלתי עדותיך לעולם, כי ששון ליבי המה. נטיתי ליבי לעשות חוקיך לעולם עקב. סמך. סעפים שנאתי, ותורתך אהבתי. סתרי ומגיני אתה, לדברך ייחלתי. סורו ממני מרעים, ואצרה מצוות אלוהי. סומכני כאמרתך, ואחיה, ואל תבישני מסברי. סעדני ואיבשע, ואשעה וחוקיך תמיד. סלית כל שוגים מחוקיך, כי שקר תרמיתם. סיגים השבטת כל רשעי ארץ, לכן אהבתי עדותיך. סמר מפחדך ושרי, וממשפטיך יראתי. עין, עשיתי משפט וצדק, בל תניחני לעושקי. ערוב עבדך לטוב, אל יעשקוני זדים. עיני כלו לישועתך ולאמרת צדקך. עשה עם עבדך כחסדך וחוקיך למדני. עבדך אני הבינני ואדעה עדותיך. עת לעשות לאדוני הפרו תורתך. על כן אהבתי מצוותיך מזהב ומפז. על כן כל פיקודי חול יישרתי, כל אורח שקר שנאתי. פלאות עדותיך, על כן נצרתם נפשי. פתח דבריך יאיר, מבין פתאים. פי פערתי ואשאפה, כי למצוותיך יאבתי. פנה אלי וחונני, כמשפט לאוהבי שמך. פעמי הכן באמרתך, ואל תשלט בי כל אבן. פדני מעושק אדם, ואשמרה פיקודיך. פניך האר בעבדיך, ולמדני את חוקיך. פלגי מים ירדו עיניי, על לא שמרו תורתך. צדה, צדיק אתה אדוני וישר משפטיך. ציווית צדק עדותיך
ואמונה מאוד. צמתתני קנאתי, כי שכחו דבריך צרי. צרופה אמרתך מאוד, ועבדך אהבה. צעיר אנוכי ונבזה, פיקודך לא שכחתי. צדקתך צדק לעולם, ותורתך אמת. צער ומצוק מצאוני, מצוותיך שעשועי. צדק עדותיך לעולם, הבינני ואחיה. קוף קראתי וכל לב ענני אדוני, חוקיך את צורה. קראתיך הושיעני, ואשמרה עדותיך. קידמתי בנשף ואשבע, לדברך יחלתי. קידמו עיני אשמורות לשיח באמרתך. קולי שמעה כחסדך, אדוני כמשפטך חייני. קרבו רודפי זימה, מתורתך רחקו. קרוב אתה, אדוני, וכל מצוותיך אמת. קדם ידעתי מעדותיך, כי לעולם יסדתם. רש ראה עוני וחלצני, כי תורתך לא שכחתי. ריבה ריבי וגאלני, לאמרתך חייני. רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו. רחמך רבים, אדוני, כמשפטיך חייני. רבים רודפי וצרי, מעדותיך לא נטיתי. ראיתי בוגדים ואת קוטעת, אשר אמרתך לא שמרו. ראה, כי פיקודיך אהבתי, אדוני, כחסדך חייני. ראש דבריך אמת, ולעולם כל משפט צדקך. שין שרים רדפוני חינם, ומדברך פחד ליבי. סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. שקר שנאתי ואתעבה, תורתך אהבתי. שבע ביום הללתיך על משפטי צדקך. שלום רב לאוהבי תורתך, ואין למו מכשול. סיברתי לשועתך, אדוני, ומצוותיך עשיתי. שמרה נפשי עדותיך, ואוהבם מאוד. שמרתי פיקודיך ועדותיך, כי כל דרכי נגדך. טוב. תקרב רינתי לפניך, אדוני, כי דבריך הבינני. תבוא תחינתי לפניך, כאמרתך הצילני. תבענה שפתי תהילה, כי תלמדני חוקיך. טען לשוני אמרתך, כי כל מצוותיך צדק. תהי ידך לעוזרני, כי פיקודיך בחרתי. תאבתי לשועתך, אדוני, ותורתך שעשועי. תחי נפשי ותהללך, ומשפטיך יעזרוני. תעיתי כשה עובד, בקש עבדך, כי מצוותיך לא שכחתי.